אני מגלם את דמותו של גידי, הבת שלי נחטפת בתחילת הסרט, ואני מחליט לקחת את החוק לידיים. אתה רוצה להרוג אותו? אני רוצה לדעת איפה הוא קבר את הראש של הבת שלי. ירצה הגורל והוא ימות בתהליך, לא תראה אותי בוכה. יש לי תוכנית נקמה מושלמת, שכרתי בית בגבעות, רוקנתי מדח שלם של כלי עבודה בהום סנטר, ושום דבר לא יפריע לי בדרך אל הצדק. תקשיב לי טוב, טיפטיפון. אני הולך לעשות לך את כל מה שעשית לילדות המסכנות האלה. אצבע אחרי אצבע, ציפורן אחרי ציפורן, עד שהראש שלך יתגלגל לרצפה. מה עוד אני יכול לספר על הדמות שלי? טבח מדופלם, מאהב מושלם. ניכנס? לוחם מתוחכם. ולפני הכל, ילד של אמא. אני קצת חולה. חולה? מי מטפלת בך? אני בן 45, אני לא צריך מטפלת.